אני, לפני שאנחנו נתחיל פה מסעד הגינויים, ומי גינה פחות ומי גינה יותר, חיים פה אנשים שרוצים לחיות בשוויון ודמוקרטיה. מי שרוצה לחיות לא יוצא לרחובות ומבעיר מכוניות של אנשים, ולא זורק עליהם מבעירים לתוך הבית. כשראיתי לך בחוץ סרטים של גינויים, אני אראה לך עכשיו את הסרטים, בואי נפתח אותם. אני אראה לך גם סרטים. הרשת משוגעת. את בעד רצח של יהודים? אני לא בעד רצח, לא של ערבים ולא של יהודים. אני בעד לא הרצח של הילד הזה בסדרות, ולא תשעת הילדים שנרצחו בעזה היום. אתם לא רואים שנרצחו בעזה 65 בני אדם, בני העמים שלנו, רואים את זה. נרצחו שם מחבלים. מחבלים שמסתתרים לתוך אוכלוסייה אזרחית. יש ילד בן 9 חודשים, הוא לא מחבל. נכון. הוא פלסטיני שישב... יהודי בן 5 שישב בממד, הוא זה שנרצח הערב. עליו אנחנו נדבר. לא, אנחנו נדבר. זה שאת צועקת, זה לא אומר שאת צודקת, זה אומר שאת מפחדת מהאמת. אני מאוד מפחדת לשבת ליד בן אדם כמוך, שמדבר על דו-קיום ולא מסוגל לגנות. האמת היא שאני לא רוצה להיכנע ללחץ הזה שלך לגנות. אנשים רוצים לחיות בשלום, ערבים ויהודים, ומי שיש פה, יש לו את האש החיה, מי שמוביל, מי שיש לו דם על הידיים, זה הנהגת ישראל הנוכחית. הממשלה הנוכחית, תפסיקי כבר, תפסיקי כבר. למה את צועקת? תפסיקי כבר, כי את צריכה לצעוק. אני רק רוצה להגיד משהו לגבי איך הדיון הזה מתנהל כאן. אני רוצה להגיד מילה אחת, אני אעצור אותך דקה ואתן לך להמשיך. אני מבטיחה. אני אעביר את המסר הזה. משפט אחרון, בבקשה. אני גרה בכפר שיש בו 42 שנה, 300 אנשים שחיים ביחד ויודעים שאפשר לשמור ולחיות בשלום. הם שומרים על שני ערכים מאוד פשוטים, על דמוקרטיה ועל שוויון. וזה מה שהפלסטינים מהים לנהר רוצים. דמוקרטיה ושוויון. רגע, שנייה. אז רגע, סמך, שירית, אני רוצה להגיד משהו חשוב לגבי המשדר כאן, שקורה כאן, בסדר? פה בחדר הזה, באולם שלנו המשותף, שיש לנו הרבה צופים וצופות ויש לנו אחריות כלפיהם. כל מי שכאן יוכל להגיד את אשר ליבו, אין שום צורך להתפרץ אחד לדברי השני. יש מקום לכולם. שירית, אני מאוד מאוד שמחה לתת גם לך את זכות הדיבור על הלילה הזה. אני יודעת שאת ילידת סדרות, כתבת פוליטית. הפנייה כלפי המשטרה שלא נמצאת כאן בשטח. אני רואה שקשה לך מאוד. את רוצה לומר משהו? אנחנו כאן איתך. אני פשוט... באמת, אני יושבת פה במשך... שעתיים, מסתכלת על השידורים מהאולפן הזה. אתם משדרים את הלינץ' שבאמת היה מזעזע וראוי לכל גינוי, ואסור שאלימות כזאת תצא תחת ידם של יהודים. אבל אתם פשוט איבדתם פרופורציה. חברים שלי בסדרות לא יוצאים מהממד כבר יומיים עם ילדים קטנים, ואתם משדרים לינץ' בודד אחד ועושים אותו חזות הכל. מה קורה לכם? איבדתם את הרחמנות הבסיסית כלפי בני עמנו. אני פשוט מתביישת לשבת פה באולפן. באמת, סליחה, אני לא מסוגלת לשבת פה. רגע, שנייה, סמך. רגע, שנייה. אני לא רוצה את הדמעות שלך ולא את הדמעות של האימא מעזה ששקלה שני ילדים היום. אני לא רוצה. תשבי, מעוותת. את פשוט מתאמצת. אני בן אדם. הדמעות שלך לא שווים יותר מהדמעות שלך. החיים שלך לא שווים יותר מהחיים שלך. אם אנחנו לא... היום נ סמך, אני רוצה... נפל קסם על לוד. אני חושב, רגע, שירית, אני ממש... בלתי מוכר, סמך, אני מבקשת ממך. שירית, אני ממש מצטערת שאת עוזבת. אני חושבת שאנחנו יכולים להכיל את המורכבות של שני הדברים האלה. שנתחיל לדבר על בני אדם. שירית, לצערי, עזבה את האולפן, ואני אשמח אם היא תוכל לחזור אליו כדי להשמיע את הקול הזה. שהוא גם חשוב וצריך להיאמר. סמך, בבקשה.